שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, להצטרף לקהילת היוטיוב, לטוויטר, לקבוצת הוואטסאפ השקטה. נמצא איתנו היום מיכאל לובוביקוב, ראש פורום 2030, אדריכל, חבר מרכז ליכוד, שלום. אנחנו יוצאים לצפייה קצרה וחוזרים עוד רגע. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אז שלום שוב, אנחנו נפגשים בטט בסיוון. אכן. קראנו לכותרת שלנו היום, בו ויתרנו על הר הבית. נכון. פחות נוח לי להגיד, לקחת על עצמי את האשמה ועל כולנו. היה איש אחד שעשה את זה. בוא תרחיב. איש אחד שעשה את זה בשם כולנו. זה היה משה דיין, שעשרה ימים אחרי ששחררנו את הר הבית, את ירושלים כולה, החזיר את המפתחות מהר הבית בחזרה לווקף, ווקף הירדני, ששלט בו בזמן הכיבוש הירדני של ירושלים, וויתר, ואמר, הנה זה, אנחנו יודעים את הגישה של דיין להר הבית, הוא אמר, אנחנו בשמה אנחנו צריכים את הוותיקן הזה, ובשם אומה כולה, ויתר ככה בתנועה של יד, על ההיסטוריה, על המורשת, וגם על העתיד. עכשיו, צריך לומר שאנחנו סובלים מהמעשה הזה עד היום. ובתקופת בנט לפיד עוד חשבו לתת עוד הקלות ודברים ללכת לקראתם עוד יותר אחרי המעשה הנורא הזה. ברוך השם זה לא קרה. אבל יש מחיר מאוד כבד להתערבות, למעורבות, לזה שקובעים לנו ויוצאים נגדנו, וכל אחד שעולה גורר את העולם הערבי לומר את דברו ולחשוב שיש לו זכות לומר. דיין היה איש היסטוריה, חובב בהחלט. עתיקות ומבין היטב. איך אפשר להבין מעשה כזה ממישהו שבאמת מבין היסטוריה? זה ניתוק רגשי, ניתוק לאומי מהשורשים שלך, מהערכים שלך, מהמורשת שלך, ממה שמסביר את הנוכחות שלך כאן. ולמעשה, עוד פעם, אני אומר, אנחנו ויתרנו על הר הבית, כי קל לנו להגיד שדיין עשה את זה וקבע איזשהו סטטוס קוו, וככה אנחנו מורחים את זה עד היום. רק לפני כמה שבועות דיברנו על איזשהו אירוע כשהיו מיומות בער הבית, אז מי התערב, למי אנחנו הלכנו להתייעץ ולהשליט את הסדר? עוד פעם לירדנים. יש לנו מקום הכי קדוש לנו בלב הבירה, ואנחנו הולכים לממלכה המלאכותית שקמה כאן על השטח, על רוב השטח של ארץ ישראל שהיה מיועד לנו, ואנחנו נתנו להם את הריבונות בלב הבירה שלנו, וכשקורה משהו, אנחנו הולכים ומקשים מהם רשות להתערב. זה הדבר הכי משפיל לאומית שאנחנו יכולים רק לדמיין. ואם אנחנו לא חווים את ההשפלה הזו ולא מבינים את ההשפלה, כמה בזים לנו, אז אנחנו כנראה עדיין לא רואים לעצמאות ולריבונות. זה מילים קשות, ואני אומר את זה בכוונה כדי שאנחנו נבין מה אנחנו צריכים לעשות מכאן והלאה. יכול להיות שבראייה דתית הוא לא ראה את הקדושה של המקום מבחינה דתית, הוא לא היה אדם דתי. אנחנו מדברים על ראייה היסטורית שכן הייתה. יכול להיות שאני מנסה פשוט לתת איזשהו רציונל למשהו שנראה לי באמת סוג של טירוף, אני חייבת לומר. נוטים לומר, הר הבית חבית הנפץ של המזרח התיכון. יש ביטוי כזה, אני לא מקבלת את זה, אבל זה משהו שגור. אולי הוא אמר לעצמו כבר אז, לא צריך חבית נפץ בידינו, כדאי אולי שזה יהיה בידיים אחרות, וזה לא יהיה משהו שאנחנו מסתכנים בו כל הזמן, ויתפלו עלינו אשמות כל הזמן, אולי סוג של פחד אפילו? תראה, אני לא פסיכיאטר, אבל אני חושב שאם אנחנו ננתח את האירוע, אנחנו נזכר באותה אמירה מפורסמת של ז'בוטינסקי, שאפשר להוציא את היהודים מהגלות, אבל קשה מאוד להוציא את הגלות מהיהודי. אנחנו אמנם הגענו לכאן, אמנם הקמנו את המדינה, אבל אנחנו עדיין מתנהלים במנטליות גלותית, אנחנו כל הזמן מצפים שמישהו אחר יפתור לנו את הבעיות, שיבוא איזה דוד מאמריקה, שיבוא איזה מישהו ויסדר פה את העניינים. אנחנו פוחדים לקחת את האחריות לידינו, אנחנו פוחדים להרגיש שאנחנו בעלי הבית, ושזה בכלל הבית. יש יותר מדי יהודים שמרגישים כאן בסחירות. הם עדיין לא מבינים ולא ראו את הרישום בטאבו. וזה פגם מהותי שאנחנו חייבים לתקן אותו כאומה. בעניין הר הבית באמת יש בעיה, המפתחות אצלם. לא רק הר הבית, כן. לו אתה עכשיו חברון.
עוד סוגיה כואבת. נחזור להר הבית. לו אתה שר הביטחון עכשיו, לו אתה ראש הממשלה עכשיו, מה הצעד הראשון שאתה עושה בסוגיה הספציפית הזו של הר הבית? הוצאת וואקף מהמשוואה הזו, חד צדדית, מודיע חגיגית, ולוקח על עצמך את כל המחשבה על ההשלכות של כל העולם הערבי. אפשר לקרוא לזה חד צדדית, אפשר לקרוא לזה שאנחנו צריכים להתנהג כבעלי הבית וכמדינה ריבונית בשטחה שלה. אנחנו אומרים, סליחה, אם יש לכם איזושהי זיקה מוסלמית דתית למקום הזה, ויש לכם שם את המסגד הזה שאתם קוראים לו מסגד אל-אקצא, שאגב, לרוב, לדעת רוב המומחים, זה לא מסגד אל-אקצא. שזה לא זה, כן. שמסגד אל-אקצא נמצא בכלל בערב הסעודית, ובגלל ריב פנימי בין הערבים, בין הסעודים ובין האשמים, האשמים קבעו שזה אל-אקצא, כדי מה שנקרא להראות לסעודים מי... אבל זה לא קשור אלינו. בעימות מולנו נוח להם לטעון את מה שהם טוענים. זה שטח ריבוני שלנו. הם רוצים לנהל שם את העניינים של מתי הם צובעים את הקירות במסגד אל-אקצא, בסדר גמור. אבל לקבוע לנו סידורים מדיניים, לקבוע לנו, להעיר לנו ולתת הוראות למשטרה ולממשלת ישראל מה לעשות ומה לא לעשות, כולל אם לדבר גם על הפן המקצועי שלי כאדריכל, כמי שעוסק בשימוע עתיקות, למה אנחנו כל פעם שיש איזושהי בעיה בהר הבית, אנחנו צריכים להביא מומחים, מהנדסים ואנשי שימור מירדן שהם יטפלו בזה? למה אנחנו לא יודעים מה קורה שם, למשל, בעורבות שלמה, שהיה שם חפירה פראית שפגעה בארכיאולוגיה וגם, אגב, בקונסטרוקציה של הבניין הזה, שאנחנו לא יודעים מה הנזק שנגרם שם. לדבר, אז עוד פעם, בעניין מקצועי פשוט של תחזוקה של הבניין. לא יודעים, אין לנו גישה ללכת ולראות בכלל? אין לנו גישה. מתירים לנו מדי פעם להיכנס ולבדוק. רשות העתיקות מבצעת שם עבודת קודש שמנסים עוד איכשהו לעקוב אחרי מה שקורה שם, כי בסופו של דבר, מה שנקרא, אחריות עלינו. כי זה כמו בגץ ממשלת ישראל. הם רק קובעים ורק נותנים הוראות ורק מחליטים מה כן ומה לא. בסוף מי שנושא באחריות זה ממשלת ישראל. אנחנו סוג של פריירים של כולם. אז אנחנו חייבים להפסיק עם זה. אז ממשלת ישראל צריכה לקבוע חד משמעית, אני קוראת לזה חד צדדית, עוד פעם אני אומר, באופן כמדינה ריבונית שאחראית על שטחה ואחראית על המקום הכי קדוש לעם היהודי. אני מזכיר, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד למוסלמים, ועם כל הכבוד לנוצרים, בל נשכח שמסגד אל-אקצא זה בכלל מבנה של כנסייה, של קתדרלה צלבנית של סנט ג'ון שנבנתה שם, שהמוסלמים הפכו אותה למסגד אל-אקצא. היה שם איזשהו מבנה לפני זה, אבל עוד פעם, אין ויכוח המקום מי מקודש לעם ישראל. ושל מי, ושזה אכן המקום המקודש ביותר, בניגוד לאלה שחושבים שהכותל הוא המקודש ביותר, אז לא. אבל יש פה עוד היבט אחד נוסף. אוקיי. Okay. אנחנו בוויתור הזה של הר הבית שקרה אז בסיוון על ידי משה דיין, ובוויתור המתמשך על הר הבית ולמקומות קדושים האחרים, חברון והרשימה הדרוכה, כמו שאמרתי, אנחנו מוכיחים שאנחנו לא יודעים להשתלט על הארץ, אנחנו לא יודעים לתבוע את הבעלות, וכולם מסתכלים על זה, ואני חושב שמי שהיה עמום מכל האירוע הזה של המעשה של משה דיין, זה הערבים עצמם, הרי רק לפני... שלא האמינו שהם מקבלים. רק לפני 19 שנה הם ראו מה קרה כאן, כשאנחנו נלחמנו כמו מטורפים על ירושלים, ואני אשכח שבמלחמת העצמאות, כמעט חצי מהנופלים, מההרוגים שלנו במלחמת העצמאות, זה היה בקרב על ירושלים. בן גוריון אמר שירושלים זה לב האומה, ואם אנחנו לא שולטים בירושלים, אז אין לנו זכות בכלל להיקרא עם ישראל. הם הבינו, הם העריכו את זה, הם ידעו, הם העריכו את העוז ואת הגבורה שבה נלחמנו לירושלים. ופתאום כעבור 19 שנה, ברגע ששחררנו את זה, אז פתאום אנחנו מוותרים. והם רואים את הוויתור הזה פעם אחרי פעם, צעד אחרי צעד, שעל אחרי שעל, שאנחנו מוותרים על ארץ ישראל. ומהרגע הזה שמשה דיין ויתר על הר הבית, אנחנו רואים מסע ומתן לקנייה שלנו, שאנחנו כל פעם מבטרים קצת על עוד משהו, כדי לקנות עוד שקט ולקנות עוד אשליה של שלום. והם רואים את זה, והם מובילים אותנו יפה מאוד בכיוון הזה שטוב להם ורע לנו. הצעד הזה שאתה אומר, אני לוקח את המפתחות לידיי, חד צדדי, לא חד צדדי, אתה גם לוקח על עצמך את כל ההשלכות. הרי כרגע, בן גביר חצי דקה שם את רגלו, חצי עולם ערבי, יוצאות ידיעות מכל מקום אפשרי כמעט, עם טענות גדולות מאוד, ואז יש דיון מיוחד באום על זה שיש מישהו שהעז ללכת על הר הבית, אבל זה יכול להתפתח גם למלחמה, איך שנוטים לומר אנשי המקצוע, רב זירתית,
אתה לוקח בחשבון את האפשרות הזו גם אם אתה עושה צעד כזה? יש דרכים לעשות את זה בצורה חכמה. שזה אומר? או שלא תפרד כאן. לא, יש דרכים, יש לנו מערכת יחסים מאוד ענפה ומאוד עמוקה עם הרבה גורמים בעולם המוסלמי. Okay. שאגב, הם כולם יודעים לקרוא את קוראן, הם כולם יודעים את המסורת של על עצמם. הם יודעים בדיוק מה כתוב שם על ירושלים ולמי היא שייכת ולמי שייכת לארץ ישראל. וגם מה לא כתוב, אגב. וגם מה לא כתוב, מה שלפעמים מנסים להמציא כל מיני סיפורים. ולכן, אם אנחנו נתנהג בכבוד, קודם כל, כלפי עצמנו וכלפי מקומות הקדושים שלנו, כל מה שנותן לנו זכות לחיות כאן, אז הם רק יעריכו את זה. זה עליי פעם על השולחן? הם יודעים שזה שלנו, אנחנו צריכים לבוא ולהסביר להם בכבוד עצמי שזה שלנו, אנחנו נכבד את האינטרסים ואת השאיפות הדתיות של מוסלמים, של נוצרים. שם ההתנגשות הגדולה. אבל זה מקום שהוא שלנו, אנחנו היינו שם, זה מקום שהוא בעל חשיבות עצומה, והוא עליו מושתת את כל המורשת. ועליו אנחנו לא נוותר, והם רק יכבדו את זה. היו לאורך ההיסטוריה מאז אותו יום ניסיונות, אמירות, דברים שהגיעו להיות על סף קונקרטי ממש? מישהו העלה בכלל את האפשרות הזאת לסגת מהצד הזה? או שזה משהו שאתה מעלה עכשיו? אנחנו ראינו את היוזמות שהיו תוך כדי הסכמי אוסלו, ואחר כך הצעדים הבלתי אחראיים של אהוד ברק שניסה, שרצה לוותר על חצי מירושלים. אנחנו רואים את הניסיונות לבסס את הנסיגה שלנו, ומה שנקרא להגן אותה בכל מיני הסכמים ובכל מיני הסדרים. אנחנו לא ראינו אמירה ולא ראינו שום צעד של המחנה הלאומי, שאומר, לא, סליחה, זה לא יקרה. השטח הוא שלנו, על פי חוק, אנחנו שולטים בו, ואנחנו מובילים את ההשלמה של הריבונות הישראלית על כל שטחה של ירושלים, ובוודאי של הר הבית. המחנה הלאומי כרגע שותק, והשתיקה הזו היא לא לטובתנו. יכול להיות שהחמצנו הזדמנות פז לעשות את המהלך שאתה רוצה לעשות בהסכם השלום שחתמנו איתם? שאפשר היה להציב תנאי? זה עלה בכלל על השולחן? אני מניח שכן, אבל אני לא מייחס חשיבות כזו להסכמי שלום. אנחנו מאוד אוהבים לקחת את הנייר שעליו חתמו הצדדים ולחשוב שעכשיו יבוא המשיח ויבוא אותו שלום. לא, גם אני לא משלה את עצמי, אין אהבה מאוד גדולה בין המדינות, אבל גם צריך לומר שיש תלות מאוד גדולה שלהם בנו. צריך לזכור שהם זקוקים לנו מאוד. השאלה אם אפשר לשחק על הקלף הזה, למשל. יש הרבה דרכים, גם דיפלומטיות וגם מעשיות, איך לפתור את זה כדי שהמקום יהיה בשליטה מלאה שלנו, תוך כדי זה שאנחנו מכבדים את האחרים ומכבדים את עצמנו, שזה התנאי הראשון, כי אם אתה לא מכבד את עצמך, אז אתה לא תצפה שהאחרים יכבדו אותך. אז לכן יש דרכים איך לפתור את זה, גם בצורה מעשית וגם בצורה דיפלומטית וגם בצורה של דיפלומטיה השקטה, אגב, כשאנחנו מתנהגים בכבוד לעצמנו, אז אנחנו רק רואים כמה זה מביא לנו תועלת. אנחנו ראינו את זה בהסכמי אברהם, שלא ויתרנו על שום דבר, וקיבלנו הערכה מכל העולם הערבי, סוף סוף. זה נכון, וגם לא שמנו את הפלסטינים על השולחן, וזה קרה בלי בכלל להביא את הסוגיה הזאת. למרות שהרבה אנשים אמרו, זה לא יעבוד לעולם, אם הם לא יהיו מעוגנים בתוך ההסכם, זה לא יקרה, והנה זה קרה. היו הרבה דיווחים על כך שכשנחתמו הסכמי אברהם, אז הצד הערבי מהאמירויות ומקומות אחרים אמרו, סוף סוף שפטרתם אותנו מהסוגיה הפלסטינית, שהיא בכלל לא נכנסה לדבר הזה, די, אנחנו כבר לא יכולים עם זה. אז כולם מחכים, כל העולם הערבי וכל העולם השפוי, מה שנקרא, שרוצה שיהיה פה שקט ולא יהיה פה כל הזמן מלחמה, אני מדבר על החלק הזה של העולם, מחכה לנו. כי זה הכל תלוי בנו, זה הכל תלוי בכבוד העצמי, בנחישות שלנו וברצון שלנו להוכיח לכולם שאנחנו בעלי הבית. הרי זה ארצנו, זה מולדתנו, זה כתוב בכל המסמכים הבינלאומיים מהצהרת בלפור. אפילו בספרים הלבנים של הבריטים שהם הגבילו אותנו ולא נתנו לנו פה להתיישב, כל ספר לבן, אם תפתחו אותו, מתחיל בזה שאנחנו, השליטים הבריטים, מכירים בזכות ההיסטורית של עם ישראל על ארץ ישראל, אבל כך וכך וכך. כלומר, הם מכירים בזה, אנחנו כל הזמן שוכחים, אנחנו כל הזמן מזכירים לעצמנו שזה כיבוש, ושכל שאר הסיסמאות, אנחנו פוחדים להגיד שזה שלנו.
והגיע הזמן שממשלת ישראל, שנבחרה עכשיו, אחרי 5 שנים של טוב ועבו המדיני, להביא כאן סדר, ממשלת ישראל תוביל גם כמה צעדים של הצהרה ובניית חזון לאומי, מעבר לצעדים הטכניים, כל הכבוד לממשלת ישראל שקיבלו את התקציב, ומקדמים את הרפורמה המשפטית, שאני מקווה שתושלם במהרה בימינו באופן מלא, אבל זה צעדים טכניים. יש פה גם צעד רוחני, צעד ערכי, שהממשלה הזו, בניקוד לכל ממשלה, ממשלת שמאל, שאין לה שום דבר להגיד בצד הערכי, דווקא למחנה הלאומי יש מה להגיד, ויש חזון שאנחנו חייבים להציג לעם ישראל, והוא צריך להתחיל מהר הבית, הוא צריך להתחיל משם, הוא צריך להגיע לחברון, הוא צריך להגיע ליהודה ושומרון, הוא צריך להגיע לכל מקום בארץ ישראל המערבית, להגיד, זה שלנו, אין לנו ארץ אחרת, ואנחנו בעלי בית כאן. ממשלת ימין על מלא, יש לכם עבודה. נראה לי שהממשלה הזו, אם יש ממשלה שיכולה בכלל להתקדם בעניין הזה, זו הממשלה הנוכחית. לא יודעת אם בכלל תהיה לנו הזדמנות כזו שוב. מיכאל אובוביקוב, ראש פורום 2030, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם, להתראות.